טוב, בוקר טוב אנשים, אנחנו נמצאים נחמה, שלום נחמה. היי. אנחנו נמצאים בנווה מיכאל, פרדס חנה, אמו, אני יודע איפה זה. זה שייך לרשת שנקראת אמונה, רשת שעושה כסף על הילדים שלנו. בתוך נווה מיכאל, שזה פנימיה צעד שנראה יחסית פסטורלי ונחמד, יש גם מרכז חירום כמובן, ששם מרוויחים 17 אלף שקל על ילד. יותר. ואנחנו נמצאים פה כי יש פה נערה בת 14, ילדה בת 14, שמאיזשהו כפר ליד חברון הצליחו לפתות אותה איכשהו, לא יודע, דרך הפייסבוק יצרו איתה קשר וכולי. לא בעיה להשפיע על ילדה קטנה, מבוגר לא יכול, לא בעיה שישפיע עליה. והצליחו כנראה, באו הוספו אותה מתחת לבית, נתנו לה לשתות, ואלוהים יודע מה עוד נתנו לה. הילדה הזאת נלקחה לשטחים, ומצאו אותה תוך יום אחד, כאילו, נחלו אותה נקרות בבוקר במחסום. וזהו, ובמקום להביא אותה להורים, שידאגו לה, שיטפלו בה, שיחבקו אותה, שיגידו לה מילים טובות, לא, במדינת ישראל, אתם רואים מאחוריי, דוחפים אותם למרכזי חירום, שבי פה, תחנקי, 3 חודשים, חודש, כמה שהם רוצים. כל עוד הכסף דופק לתוך הקופה של נווה מיכאל, אין בעיה, נשאיר את הילדה, ומה אכפת לנו מה היא רוצה, מה היא מרגישה, איזה טראומה היא עברה, אנחנו נעביר אותה עוד טראומות. אני פגשתי דרך אגב את ההורים שלה, זוג מקסים, עובדים קשה, מפרנסים, יש להם עוד ילדים. קרה, קרה. הם מוכנים ללכת לטיפול בקהילה, הם מוכנים ללכת לכל דבר שרק יגידו להם, טיפול פסיכיאטרי, טיפול פסיכולוגי, להם ביחד כולם, רק לילדה, מה שיגידו הם מוכנים. זהו, הם לקחו את עורך הדין ניסים כהן, החביב, אני חייב לציין. וזהו, אנחנו פה, אותי סילקו כמובן החוצה, איך שראו אותי בפנים, אמרו, צעקו על השומר, מה פתאום הכנסת אותו. מוטי לייבל, שבכלל יושב את הכפר, שלום שלום, אז אני בחוץ ואנחנו מחכים לראות מה יהיה, וכמובן נחמה גם לא הסכימו לה להיכנס, לא להיכנס לוועדה, אבל נתנו לי להיכנס למקום. טוב, אז אני מוצא, אני בעיה עם זה, וזהו, בשלב יותר מאוחר אנחנו נעשה כתבה עם כל הסיפור, עם השמות של העובדות הסוציאליות, שיהיה עוד מקום שהם יכולים לתבוע אותי, עוד תביעת דיבה, אין שום בעיה. הפשעים שלהם יחשפו עם תביעות, בלי תביעות, אנחנו לא נעצור. אז בינתיים, אחלה יום לכולם. תודה.